קוראים לי רים פיומי, אני בת 17 וחצי מג'לג'וליה, לומדת בבית ספר חינוך ומדעים תיכון ג'לג'וליה, ואני גם מתנדבת במלון ערבית מדוברת, שזה מיועד לדוברי עברית אשר מעוניינים לדבר ערבית. לפני 3 שבועות החלטתי ללבוש את הכיסוי ראש, החיג'אב, כדי לקיים מצווה בדת. לפני שבוע, כשהייתי עם אבא שלי בחברת פלאפון, שם היה סוכן ששאל אותי אם אני נשואה. אז נבהלתי מהשאלה והופתעתי ואמרתי לא. אז רוצה להבהיר את הנקודה הזו ולומר שלא, כיסוי הראש בכלל לא תלוי באם האישה נשואה או לא. יש המון בנות שלא מקבלים אותן בעבודה בגלל שהן לובשות כיסוי ראש, וגם מתייחסים אליהן בצורה אחרת לעומת הילדות שבלי. אבל זה דבר מוזר, כי אנחנו חיים ביחד יותר מ-50 שנה, כלומר שאנחנו יודעים אחד את השני. החלום שלי בעתיד הוא להיות רופאת נשים, כי אני מאמינה שכל אישה נותנת את כל כוחה בחיים, בעבודה, בבית, לבעלה, לילדים שלה, לחבריה וכדומה. לפי דעתי, המינימום שאנו יכולים להגיש לה הוא הטיפול, וכל כך משמח אותי אם אני עושה את זה לנשים בחברה שלי ובכלל לכל נשי העולם.